מקום 11. תמונה מדהימה. אני גם חושבת. כל החדשות! כל הפרסומות! אנשים פשוטים! רוצים עתיד יפה יותר! אנחנו מחכים! בלי החדשות! בלי הפרסומות! די! די, די. איזה חמוד הכלב הזה! איזה מתוק. היי אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. אני אמיר. אני אילה. אוי, מושלם, ואנחנו הפיג'מות. איפה אלונה טל? אנחנו עכשיו יוצאים לקריון. בואו לבקר, נעלה, זה עולה מחר. אז ניסע לקניון, נעשה כזה סיבוב. אני הגעתי לקריון אחרי ששנים לא הייתי כאן. ואין כלום. ופשוט אין כלום. הם שברו חצי קריון. אין את הבמה שהייתה פה פעם. הם פשוט החליקו הכל, הכל רצפה שהיא פשוט... אני בהלם, אין את זה כדי שלא תשבי לאכול. כן, אין גם את המתחם אוכל. מה שהקורונה עשתה. אני מרגיש תייר באלוהים. אני גם מרגישה תיירת. טוב, לא הייתי פה שנים בקניון הזה. כי אני מחזיקה מצלמה. אבל מה אכפת לי? וואי, יש מלא אנשים בקניון, מלא. זה מרגיש לי כאילו חזרנו לשגרה. רק עם מסכות. כן, וכל החנויות עובדות. איזה מוזר להיות בקניון, באמת. לא, לא איזה קניון עד עכשיו? לא, לא הרבה. אני יכולה להזכיר אותך ולהגיד שאת עובדת בקרולינה. בטח שאת יכולה. אז אילה עובדת בקרולינה למקר, לא כאן, אבל היא מבינה. אז יאללה, בוא נמדוד משקפיים. אז יש דגם שנקרא טיטניום, והוא ממש קל על הפנים, והוא חומר ממש ממש חזק. זה, והוא לא נשבר. זה מצחיק אותי שעכשיו היא כאילו, היא לא מנסה למכור לי, היא סתם מסבירה לי, כן. באמת, כי זה באמת דגם ממש נוח, תנסי. מה עושים? אני לראה חולצה אפורה. אימאלה, אני מפקדת על האוזניים שלך. איך זה מתאים? הם ממש קלים ואת לא מרגישה אותם. האמת שאני צריכה להחליף משקפיים. הם ממש יפים. אני כבר מלא זמן עם המשקפיים האלה. ולדעתי גם בשחור אם אני זוכר. זה באמת מתאים לי? האמת שזה שקוף מדי, אני רוצה משהו בולט. את רוצה עם מסגרת? אז אולי שחור. היי! כן, בטח, בכיף. תודה. בכיף, ביי. איזה מותק. ממש חמודה. האמת שאני כן ארצה מסגרת. אני אוהבת מסגרות, למרות שזאת מסגרת עדינה ממש. זה, מה המספרים שלך פחות או יותר? לא יודעת, אבל אני ממש לא רואה כלום. האמת שאני בכלל לא באה לקנות עכשיו משקפיים, אבל אני כן רוצה כבר להחליף. הנה, משהו כזה נראה לי מגניב. אני אנסה את אלה. בוא נראה. איך זה? לא, זה לא מתאים בכלל. וואי, פעם היה לי כאלה, משהו ממש דומה. אבל בדיעבד אני מסתכלת על התמונות וזה לא התאים לי. יאללה, אני אחזור למוכר והידוע. תגידו אם זה מתאים לו או לא. לדעתי זה מתאים לך. יואו, אני באלה, מה שקרה היה פה במה ועכשיו אין. אז יצאנו מהקניון, ועכשיו אנחנו בדרך ל... בשער הצפון. וואלה, לא חושבת שהייתי שם אי פעם, אז תמיד יש פעם ראשונה, יפה. וואו, פגשנו כל כך הרבה צופים. יואו, זה היה כזה כיף. כאילו, כל כך הרבה זמן שלא פגשתי מלא צופים, משהו כמו שנה, ובגלל הקורונה, הרגשתי כאילו התעוררתי לחיים. סוף סוף, זה נתן לי כוח. אני רוצה לפגוש עוד מכם, אז אם אתם רואים אותי, אל תתביישו גם את אמיר, וגם את אילה. המתוקה. תגידו לנו שלום, אנחנו ממש אוהבים לפגוש אתכם ולהצטלם איתכם ולחפור לכם במוח. אני לא חושב שקרה כל כך הרבה זמן שאני פשוט ישבתי ולא דיברתי. איפה? עכשיו. נכון! לפני שהדלקתי את המצלמה, פשוט הוא דיבר ודיבר ודיבר, ואני כזה, אוקיי, אני מדליקה את המצלמה, והוא פתאום כזה... לא, מלא אומרים שאני מדבר מלא, אבל אני לא באמת מדבר מלא, אני לא מבין למה כולם אומרים שאני מדבר מלא, כל הזמן אני מדבר, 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 אני לא מדבר כל כך הרבה, כאילו, מיכל מדברת הרבה יותר ממני, כאילו, אני חושב שאני לא מדבר כל כך הרבה, לא מדבר, מיכל מדברת ממש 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 מלא, אבל... טוב, הבנו, הוא עכשיו משחק אותה, כאילו, כמו בסרטים, כזה, אני חושב שאני מדבר מלא, אני לא מדבר מלא, אני אומר, לא, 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 אוקיי, טן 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 We coming home tonight. Hey mama gonna be alright. We'll be back. לא לא לא, די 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 די, הם יצאו מהוולוג, די. התבלבלת. התבלבלת. אימא, מה? למה זה? למה? לאן? תכנף. הפלאפון אמר לו, התבלבלת. התבלבלת, יש לה קול של זאת וזאתי. איך קוראים לזה? תותית ומילל, כפרה. התבלבלת, יש לה גם פני המין הילד יפה. הנה, הנה, עכשיו, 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 עכשיו. פני המין, בבקשה.
אה, זה פני שמאל הילדים. את קולטת? הגענו. אה, זו חגיגה, יש איבא. עדר! מה זה? אוי, זה פיפי. יואו, לא ראיתי שיש כאן איקאה. יואו, הפעם האחרונה שהייתי באיקאה, היה כשעברתי דירה עם ניקיטה. אומי גאד. הגענו. כמה זמן לא הייתי בעולם המשחקים הזה. זה נראה כמו לונה פארק בקטן. זה קרוסלה, וואי, מלא זמן שלא עליתי על זה. לא נראה לי יעלו אותנו, אנחנו לא בגיל. איזה חמוד זה! יואו, כמה זמן לא ירדתי במעלית שקופה, אני רואה את כל העולם. אנחנו כמו דגים באקווריום. אנחנו באקווריום. לא יודעת למה אני מתלהבת מהדברים האלה. כי את לא היית בדברים האלה, מלא. כן, אני מרגישה כמו תיירת. כאילו גיליתי עולם חדש. היוש, תראו את מי פגשתי. רכבת באמצע הקניון, איזה איקוני זה, אומי גאד. תקשיבו, יש כאן בובה, שפשוט זהו, בובה מתה. למה את מצנזרת אותה? אוקיי, הבנתי. מסכנה, מי הפיל אותה? תראו, הנה הגוף, הנה הראש. הנה פה, איש איש איך אתה מרגיש. יואו, ממש. אמיר עושה לה הנשמה. יואו, לא, אל תנשק את זה. נראה לך, יש קורונה בחוץ. יש כאן רובוט שמכין גלידה. אמא, היא גם מדברת? קפה, זה קפה, יואו, איזה מגניב. יואו. היא אמרה בטעב, סתכל לי, עושה לי התראות. אמא אל ספיץ' לטראקט. אמא, אומייגאד, מה היא עושה? הגלידה שלי כשערבתי אמא. מה? אמא, היא אשכר מסתכלת עליי עם העיניים שלה. אמא אל ספיץ' מה היא עושה עם הידיים? אני לא מבינה אותה. היא כאילו עושה לי בוי, תזמיני. אגב חברים, זה ה-OOTD שלי להיום. מראה לכם בקניון, זה של אמיר, וואו איזה דוגמן. הגענו לאכול, אז אני הזמנתי מקדונלדס כשר לפסח. ככה הלחם הכשר לפסח שלהם נראה. אני כבר לא זוכרת את הטעם של הלחם הכשר לפסח. זה עשוי מקמח מצות, נכון? כן. זה נראה לגמרי שונה מבדרך כלל. אחי, למה שנקרא. אני מחכה שפסח ייגמר, ואז יהיה באמת טעים. ואני רעבה. יואו, יש כאן דברים ממש יפים לבית. זה בול הסגנון שאני אוהבת, אימאלה. כמה בוהו, איך אני מתה על זה. יואו, זה דברים יפים, אני יכולה לעצב עם זה את החדר העבודה שלי. תפתח לה! תבוא זה, קסטה! תפתח לנו, אל תהיה זה. כן, שלום. תפתח! איזה מעצבן אתה? הופה! תראו מי הגיע אחרי שנים שלא פגשנו אותה. תעיפי את הדברים שלו. שאיפה אותה מהחלון? כן, תעיפי מהחלון. על זה שהוא לא פתח לך את הדלת. בר רוזנברג, האחת והיחידה. שיש לה גם ערוץ ביוטיוב דרך... גם לך יש. יוטיוברים! רגע, את מחוסנת, נכון? כן. אתה מחוסן? לא. איזה שקרן! הוא משקר! הוא התחסן מזמן. אה, כן? כן, הוא עובד עלייך. למי שלא מכיר את בר, אז אני אעשה לכם קישורים, יאללה, אני אפרגן, למה לא? לשניכם, אל תדאגו, אל תהרגו אותי. זה כאילו לקוח פשוט לחפור על בר, אז כאילו... עשו פה לקישור בטבעת המידע. האמת, הם עושים טיק טוק, אינסטגרם, יוטיוב, סנאפצ'אט, סתם. סנאפצ'אט מישהו עושה עדיין? אני לא נכנסת לסנאפצ'אט. היה לי פעם, אבל היום אני כבר לא שם. חגורות בבקשה. חגורות, כולם חגורים. יש שיר בערוץ הילדים. אתם זוכרים את השיר? מקליקים את העניינים, יואו, באוטו, אנחנו מקליקים את העניינים. לא יודע, אני מכיר מהשנים לי, זה לא מתאים. בסדר, זה חדש יחסית. אנחנו עכשיו נוסעים עם ברוש למרכז זיר. שיש שם גלידה. יש שם עוד מלא דברים. שווה? אנחנו נגלה בקרוב. וואלה, לא הייתי שם. אני עכשיו אראה, אוכל, אתפנה, כי למה לא? קיצור, משהו שאני רוצה להגיד לך, מיכל. כשקובעים איתי, צריך להודיע לי חצי שעה מראש. לא 20 דקות מראש ולא 17 דקות מראש. חצי שעה מראש. כי הייתי בפיג'אמה. וכולי עדיין הייתי נראית כאילו עם השיער שלי כמו איזה בן גוריון. באתם אותי עם חולצה ורודה? לא, אני עם החולצה של הטפוז. טפוז! אני טפוז קטן וחמוד! היי, מי את? טפוז! וואי, אתם מכירים את הסאונד הזה מהטיק טוק? זה בר המציאה את הסאונד הזה. האמת שהתרענו לה בהתראה סופר קצרה. מצטערת. בר, מה הלך לעשות? בואי, בינינו. לצאת מהפיג'אמה, להתאפר? בדיוק, לצאת מהפיג'אמה, להתאפר. לסייר את השיער, כי הייתי נראית כמו פרופסור. כן, לחפש מה ללבוש, זה קשה.
סתם, אני צוחקת. למרות שבחרתי באופן רטומני כזה, הסתכלתי מזרוק על המיטה, אמרתי, טוב, יאללה, בסדר. קיצר יצא בסוף טוב, וואלה, עשיתי לה כמו בצבא. קדימה חיילת, להתפקד שתי שניות, כן המפקדת. בום, טרח, הגיע לפה. תכלס בצבא, היינו צריכים לעלות על מדים בפחות מחמש דקות. אפילו פעם אחת היה לנו לעלות על מדים בדקה, ואני כזה, גרל, you said what? אני כל בוקר עולה על מדים בדקה, נראה לך שיש לי כוח להתארגן, אני קם שש דקות לפני שאני יוצא מהבית, שם מדים ויוצא מהבית. טוב, אנחנו עכשיו נבחר לעצמנו גלידוש. טוב, זה הטעם שבחרתי, קוראים לו שוקיסימו. מוכן. יאללה, מצלמת לבלוג. כן. רוצה להופיע? כן. יאללה, וואי, איזה חמודה. זורמת. יש כאן מוכרת ממש חמודה שזיהתה אותי מהיוטיוב. איך קוראים לך? שירז. שירה, שם יפה שירז. אין עלייך. תודה, איזה חמודה. כן, מצחיקה בטח. תודה, שיהיה לך יום מדהים ושהמשמרת תעבור מהר, אמן. אמן, תודה. בכיף. תודה, תודה לך. אז זה מה שבר הזמינה, ימי ימי, איך טעים? נחמד. תראי להם מה אני הזמנתי. מה, או, וואו. כל כך טעים מה שהזמנת. אפילו נראה לי יותר טעים מכל מה שהזמנו. הוא פשוט לא רוצה. בוא ניתם, נעשה לכם כזה מבחן הטעימה. טעים, ממש, רוצה לנס... אה, לא, לא, לא מעבירה מפה לפה. קורונה, אי אפשר, סורי. בעולם אחר, לפני הקורונה הייתי נותנת לך לטום, עכשיו אני לא אתן. יו, איזה בסה. מה אני אעשה אחרי הדבר הזה? אני לא יודע איך אני אתמודד. הוא מסתלבט עליי. זה היה כאילו ששם פינטר עליי. נכון, אני נראית מה זה שזופה? זה השמש, עושה אותי כאילו אני... אני נראית לבנה כמו סיד. פתאום אני כזה, או, תראו את השיזוף שעשיתי בשמש. אז תוכל להסביר רגע מה זה בלוג מצע? בלוג מצע, מצע, כי זה פסח, בדיוק. וואי. השם משפחה שלי זה מצוב, מיכל מצות. הבנתם? מצחיק. יואו, למה כל הוולוג... או, וואו, עשית לי ויהי אור. אז אנחנו עכשיו נפרדים מבר, ואז אני נפרדת מאמיר. ווואלה, היה לי יום כיף. אני חושבת שהוולוג הזה לא באמת מעניין, כאילו, הראיתי יום הכי פשוט בעולם. אם נכנסתם לוולוג הזה, אני מתנצלת. בסדר, זה החיים שלי, הם לא באמת מעניינים, הם פשוט זורמים. לא! אז אחי, לא! וואי, אנחנו צריכים לדעת להיפגש יותר. אנחנו ניפגש יותר. נפרדנו כך, הייתה דממה. וואי, איזה תאורה קטלנית יש לאמיר באוטו. ממש, זה צילום. את יכולה פשוט לסיים מעכשיו, תסיימי פה את הוולוגים. יאללה, סרטון ביוטיוב. אני חזרתי הביתה לאחד והיחיד שלי, ניקי שמיקי. פחות. כינוי חדש. תוותרי עליו. אני צריכה לחשוב על כינוי מגניב בשבילך. תכתבו לי בתגובות איזה כינוי כדאי לי לתת לניקיטה. תיזהר. אני מקדמת את עצמי שוב. אם אתם נהנים מהוולוגים, אז תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, תיתנו לייק לסרטון. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. קרית לבנה. וואו, הכי רנדומלי שלך עבר. אני עכשיו אסיר את האיפור שלי. לא לישון עם איפור, חברים. שתדעו לכם, ניקיטה מתאפר בסרטונים. לא תמיד, אבל אני מורחת לו מייקאפ לפעמים, קונסילר, פודרה. אם יש לי כזה חדשקון גדול ממש, ואני לא רוצה שהוא יישאר בתולדות ההיסטוריה לנצח. את מבינה מה? לא, אני מבינה, זה לגמרי בסדר אם אתה רוצה להסתיר משהו בפנים. יפה לך ככה, איך קוראים לזה? מוהוק? מוהק? מוהק. יו, היית עושה את זה בתור ילד? היה לי מוהק. באמת? היה לי מוהק רציני. נכון, זה ממש מצעיר אותו ככה, הוא נראה כמו ילד. לא, עם הזקן הוא בכלל נראה מבוגר בכמה שנים. כמה הייתם נותנים לו עם הזקן? בלי הזקן הייתי נותנת לך 18, עם הזקן נותנת לו איזה 25. וואלה. כן. מה אתם אומרים? יפה לניקיטה הזקן? ניקוש משחק עכשיו במחשב. אז בזמן הזה... אני אעשה את פינת הדבר הטוב. הפעם של ליטל כהן. הדבר הטוב שקרה לי זה שאני ואחותי עזרנו למבוגרת עם קניות והרגשנו טוב. כל הכבוד לכן. לגמרי כשאתם עושים דבר טוב למישהו אחר, זה נותן לכם גם הרגשה טובה שעזרתם למישהו ושימחתם אותו. הם ספרו לי באמת על דברים טובים שאתם עושים לאחרים, ולא רק דברים טובים שקורים לכם, ואני מקווה שזה מעודד אתכם לעשות דברים טובים, ממש יום המעשים הטובים כל יום. אז אני מקווה שנהנתם מהוולוג ושיהיה לכם יום נפלא. ביוש, ביוש.